היכון חידון הופ! בואו איתנו חידונאים ותראו מה אתם יודעים. למרוץ בתים טסים, הצטיידנו בפרסים. היכון חידון בהופ. היכון שלום חידונאים! שלום! אני רון חידון. אני אוביל אתכם במסלול האתגרי והחידודי בתוכנית שלנו. זה הזמן לפגוש את הצוותים. את מי מהצוותים תעודדו היום? כשעוד שנייה יופיעו הלום. קבלו אותם בברכת שלום! נועה ונמש! אני נועה, אין כמוה בכל העולם, ועם נמש כאן איתי ננצח את כולם. רותם וחותם! אני רותם. אני חותם. אנחנו כאן שווים, מוכשרים מאוד והכי טובים. צילי וצמר! אני צילי. אני צמר. אנו צמד של חמר. אני אדאג להצחיק ואני אדאג להבריק. נמש, יש לי תוכנית שתעזור לנו לנצח. מה זאת אומרת עוד לא התחיל המרוץ? עוד לא ענינו בכלל על שום שאלות, נועה. כן, אנחנו צריכים לתת תשובות כדי לזכות בנקודות. ולבחור פרסים. חותם אוהב פרסים, הם כאלה ריחניים. צוותים, ענו על השאלות ישר ולעניין, ותכף תקבלו טלטס כלי רכב מצוין. אז בואו נתחיל! נמש, היום אנחנו עומדים לנצח, אני מרגישה בזה. אתה עוד תראה. משחק ראשון! אל תשכחו לעזור להם אם אתם יודעים את התשובות. הגיע הזמן לפגוש את הקרפד הכי חמוד וביישן בעולם. זה... ובכן, קפיץ קפוץ מחזיק תמונה שלי. אני נראה ממש טוב. טוב, בכל מקרה, צוותים, האם תוכלו לומר לי כמה אצבעות אני מראה? האם התשובה היא צהוב, 6, כחול, 2, אדום, 7, או ירוק, 8? כמה מהאצבעות שלי אתם יכולים לראות חידונאים? והשעון רץ! הזמן שלכם עבר. בואו נגלה מה המספר. נועה ונמש, אתם אומרים? אדום. אנחנו רואים 7 אצבעות. הצוות של רותם אומר? אדום. הצוות של צילי אומר? אדום. גם אנחנו ספרנו 7. ואתם אומרים? מה התשובה שלכם? אם בחרתם אדום ו7, במקום הראשון חתמתם קבע. היי! כל הצוותים שלנו צדקו! כולם זוכים בנקודה אחת. נקודה לכל צוות, זה ממש לא הוגן. היום תורי לנצח, נמש. כדאי שאקרא עוד קצת בספר לפני המשחק הבא. טוב, צוותים, לא נבזבז אפילו שניותיים, וניגש הישר לשאלת קפיץ קפוץ מספר 2. נפלא! קפיץ קפוץ יצר קרפד שלג. אבל חידונאים, איזה מקרפדי השלג האלה זהה לזה שיצר קפיץ קפוץ המוכשר? איזה מהם זהה בדיוק? האם זה הירוק, האדום, הצהוב או הכחול? האם תוכלו לומר, חידונאים חדי עין שכבודכם? בואו נריץ את השעון! איך שהזמן טס?
האם הצלחתם למצוא מי זהה? צוות צילי בחר בצהוב, אבל הצהוב לא זהה. צוות רותם הימר על הכחול, אבל גם הם התבלבלו. נועה ונמש בחרו בירוק. אתם בחרתם בקרפד השלג הנכון. כן! אנחנו מספר 1! צמר שלי, תשגיחי על החכמולוגית הזאת נועה בשבילי. בואו נציץ בלוח התוצאות ונראה איזה מהצוותים מוביל בראש. ומה מצב הנקודות. הצוותים של רותם וצילי ענו כל אחד תשובה אחת נכונה, אבל נועה ונמש הם אלה ששיגרו את עצמם למקום הראשון בשתי תשובות נכונות. הצוות שיענה את מרב התשובות הנכונות יקבל את ההזדמנות לבחור ראשון את הפרס בשביל הטלטס. ובעזרת הפרס הכי טוב נוכל לנצח במרוץ. אולי נועה. אבל אילו פרסים מחכים להצטרף אל הטלטסים שלכם היום? אתם רוצים לראות? כן! סליחה? כן! מה אמרתם? כן! פרס! האם הצוותים שלנו ישפרו אחיזה בעזרת דוקרנים להליכה על קרח? או יפתחו מהירות אדירה בעזרת מגלשיים אלכוהוליים? אולי הם יראו הכל מזווית אחרת כשיבחרו במשקפיים לשדה ראייה רחב. האם כבר הצלחתם לנחש איפה יתקיים המרוץ היום? אולי הניחוח ייתן לכם כוח. איכס! הניחוח הזה יכול להיות שייך רק אין צדק, הסירחון נכנס לי ישר לחדק. אולי הוא מצחין חותם, אבל מולי מסריחולי יכול לעזור לכם לזכות בפרס המיוחד והנוסף. הפרס הסודי. טוב, נמש, חותם, צמר. המשחק הזה הוא בשבילכם. הסתכלו היטב על מולי שלנו. הוא עומד להתחבא בקרוב. אבל מה צבע הדלת שהוא עומד מאחוריה? מאחורי איזו דלת הוא יתחבא אחרון? בואו נתחיל! איפה הבואש? מולי מסריחולי נעלם. מאחורי איזו דלת הוא נמצא עכשיו? האדומה, הירוקה, הצהובה או הכחולה? האם אתם חושבים שאתם יודעים? נמש אומר? חותם אומר? ירוק. צמר אומרת? ירוק! מאחורי איזו דלת הוא נמצא לדעתכם? מולי מסריחולי, אנחנו רוצים לראות אותך פעם נוספת. תפתח את הדלת שמאחוריה אתה עומד. נמש, אתה איתרת את המחבוש של מולי. אתה זה שזוכה בפרס הסודי המיוחד. סליחה נמש, באמת קצת נסחפתי. שימו לב נועה ונמש, הפרס הסודי יכול לעזור לכם למקום הראשון להגיע, אבל הוא יכול גם להפריע. תרצו לקחת אותו איתכם למרוץ היום? אנחנו ניקח אותו. זה לא הוגן, חותם. שתי אלה זוכות ממש בכל. אתם רוצים להציץ ולגלות כבר עכשיו מה הפרס הסודי של היום? זה כובע צמר שסבתא שלי סרגה. אבל האם הוא יהיה שימושי? מי יכול לדעת? אהה! הציל הזה אומר לנו ש... החתול קול הביא את תזמורת החיות הפרטית שלו. בסדר תזמורת? תעשו קצת רעש. האם שמעתי נכון? אחת מהחיות השמיעה קול לא נכון. אבל איזו מהן? הביטו במסך והקשיבו שוב. האם זה היה האדום, החתול? הצהוב, העכבר? הירוק, כלב הים? או הכחול, כלב ההסקי? שעון, היקון
חידון! הזמן עבר! אז איזו מהחיות השמיע קול לא נכון? צוות נועה אומר? זה חייב להיות צהוב. צוות רותם אומר? כחול. כלב האסקי השמיע קול לא נכון. וצוות צילי אומר? כלב הים היה ירוק? ומה אתם אומרים? החתול קול, תראה לנו איזו חיה השמיע קול לא נכון? העכבר ששאג הוא שחולל את המהומה. אם בחרתם בצהוב, גם אתם צדקתם. נקודה נוספת לצוות של נועה. תמר, המוח שלי לא מתפקד. ענינו רק תשובה אחת נכונה. טוב, מי מוביל בתחרות? מי במקום הראשון? לצילי ולרותם יש נקודה אחת לכל אחד. אבל בראש המחנה מקבצים להם עם 3 נקודות נועה ונמש. באיזה שלב נועה נהייתה כזאת מבריקה? איך היא מחשבת את כל ההקשרים הנכונים? את מתכוונת שהיא עונה נכון על כל השאלות? ספר החוכמה הגדול שלי! אני חיפשתי אותו בכל מקום! אני רק שאלתי אותו כדי להשכיל את השכל שלי. אין פלא שאת עונה נכון על כל השאלות. תראו מי בא! זה... הגי הוא כוזר, הוא רוכל שאלות ומגהק את התשובות. נכון, חותם. בוא נראה מה גדעון אכל היום. תראו את 4 החפצים האלה. סוכריה על מקל, גלידה, ביצה וגרב מסריח. תזכרו היטב. סוכריה על מקל, גלידה, ביצה, גרב מסריח. הנה גדעון בא. גדעון אכל את אחד מהחפצים. אבל איזה מהם? האם זה האדום, הדובדבן, הירוק, הכרוב, הצהוב, הגלידה, או הכחול, הענבים? זה הזמן למצוא את המאכל החסר. עיקון, שעון, חידון! הזמן עבר! אז בואו נסתכל ונגלה את התשובה. צוותים, במה בחרתם? אני הולכת על הדובדבן שבריבוע האדום. אנחנו חושבים שזה הכרוב, בירוק. טוב, הגלידה נעלמה. זה הצהוב. האם הצלחתם להתאים את החפץ החסר? תודה, גדעון גרפס. התשובה הייתה צהוב. הגלידה היא זו שהייתה חסרה. איזה צמד חמד מוביל במשחק היום? נועה ונמש! על 3 שאלות מתוך 4 עניתם נכון. גם אתם השתתפתם בחידון. לא משנה מה התוצאה, לכולכם ללא יוצא מן הכלל מגיעה מחמאה. הגיע הזמן לבחור פרס שיצטרף לטלטס. נועה ונמש, אתם בוחרים ראשונים. האם אתם בוחרים בדוקרני הקרח, במגלשיים האלכוהוליים, או במשקפיים לשדה ראייה רחב? טוב, אנחנו לא נבחר במשקפיים המוזרים. אתה חושב שהם יתאימו לי? הם בשביל הטלטס, נמש. למה אנחנו צריכים דוקרנים כשאפשר להשתמש בכפות שלך? לא, אנחנו צריכים לקחת את המגלשיים המוזבים. הם אלכוהוליים, בדיוק כמוני. יהיה קשה להשיג אתכם כשברשותכם מגלשיים והפרס הסודי. אנחנו חייבות לחשוב מהר, צמר. המשקפיים לשדה ראייה רחב או דוקרני הקרח? לא, אלה יהיו אוי, אני לא יודעת, המוח מסתובב לי. אז תני לי לבחור לפנייך. מהר, צילי, תחליטי עכשיו ותבחרי בדוקרנים. רעיון ממש מצוין. הם בטח יעזרו לנו להיאחז בניצחון. את דוקרני הקרח בבקשה. הדוקרנים? שלכם. ומה הפרס האחרון שיקבל הצוות השלישי שלנו?
אני לא רואה איך המשקפיים האלה יעזרו למהירות שלנו. המשקפיים האלה יכולים להיות גמישים. המתחרים שלנו כמעט מוכנים לצאת לדרך. קדימה, תבנו לכם טלטס ותוסיפו לו פרס! כבר הצלחתם לנחש באיזה מקום מתקיים המרוץ היום? בואו נראה אם צדקתם. נא לחשוף את עולם המרוץ. זהו עולם של שלג. מסלול הגליש-גלוש המושלג. צוותים, אתם תחליקו במורד השלג, תרחפו מעל לערוץ הקרחון, תגלשו בבקע סופת השלג, תחליקו על פני רחבת הרק לא ליפול, ולבסוף תמהרו הישר לכיוון קו הסיום המושלג. 2 הקפות של הזירה צוותים, לשם וחזרה. מרוץ המים מתקיים בשלג. אנחנו בטוח עומדים לנצח. אל תהי בטוחה כל כך, נועה. מוכנים צוותים? מוכנות! מוכנים. מוכנים. והם יוצאים! צילי וצמר גולשים אל התחרות ומגיעים למקפצה גדולה. תחזיקו חזק מתחרים! זה היה כיף! תעשי את זה שוב! תעשי את זה שוב! היית צריכה להפעיל טורבו, צילי! איפה נועה? היא רצתה לנצח במרוץ, אבל היא עדיין הרחק מאחור. אנחנו חייבים לזנק מעל הערוץ כדי להוביל במרוץ. מה כדאי לנו לעשות? נקפוץ לשמיים כי יש לנו פרס מגלשיים! נועה יושבת לנו על הזנב. זה הזמן לעשות משהו, רותם. תראה! רותם עומד לפגוע בבקע סופת השלג! בזמן שצוות רותם חופר מנהרות וצוות נועה מזנק למרומים, איפה צוות צילי? אנחנו עדיין תקועות, צמר. מה כדאי לנו לעשות? כן! פרס דוקרני הקרח שלנו! אהה! דוקרני השלג של צילי וצמר מקפיצים אותם על פני בקע סופת השלג. תראי, צמר, זאת מנהרה. זה בטח קיצור דרך. בואי נטוס דרך כך. קיצור הדרך המושלג הזה הוא המנהרה של רותם. צוות נועה מוביל עכשיו בביטחון. עכשיו אנחנו בטוח עומדים לנצח, נמש. אי אפשר לעצור אותנו. הגיע הזמן להשוויץ קצת. אל רחבת ההחלקה על הקרח. טאדה! סליחה, נמש, לא היה לי זמן לצייר גם אותך. איזו תמונה נאה, נועה. אבל איפה הצוותים של רותם וצילי? הם עדיין מאחור. אנחנו תקועים, חותם. לעולם לא נצא מכאן. או-או. בקצב הזה בקרוב נעקוף את... וואו! איזו הופעה של הצוותים של צילי ורותם! אבל כדאי להם מאוד לנעול את המחליקיים שלהם. תורה של נועה להסתבך, עכשיו כשהם נמצאים בהקפה השנייה. אולי הגיע הזמן לנער קצת את העניינים! אני לא רואה שום דבר בסופה הזאת, נמש. כן, אני רואה! הבקע!
מזג האוויר הזה הוא לא צחוק, חותם. בטח יש משהו שיכול לעזור לנו. כן, כמובן, הפרס שלנו. תפעיל את המשקפיים. רואה? אמרתי לך שהמשקפיים האלה מדהימים ומעולים. תחזיק חזק בטילטס, חותם. רותם וחותם גלשו להם למקום השני, וחלפו על פני הצוות של נועה. נדמה לי שהמנוע שלנו קפא. אולי ננסה את הפרס הסודי. כובע צמר גדול? הולך ומתחמם כאן, נמש. המנוע חזר לפעול. חזרנו להיות הדבר החם הבא. נועה רחוקה, אבל איפה הצוות של צילי? סמר חמודה, הלכנו לאיבוד בתוך הפתיתים המתמוטטים. היי, אני יודעת. זה ינער אותם קצת. בוינג, בוינג, בוינג. זה לא מנער אותם, זה גורם להם להידבק. נמש, נדמה לי שחזרנו על זירת ההחלקה על הקרח. זה הזמן להיפטר מכובע הצמר. הוא לא יורד. נמש, תעשה משהו, אני חייבת לנצח. ההובלה של נועה קפאה ברגע האחרון, כשרותם וחותם חולפים ביעף אל קו הסיום. הניצחון הזה בכיס שלנו לגמרי. אבל מה מקפץ לו שם על פני השלג? זאת ממש מפולת של שלגים! אלה צילי וצמר! צילי וצמר מנצחים בקפיצה ובדיצה! צילי וצמר הם הצוות המנצח של היום. אבל מעניין, איפה נועה ונמש? נמש, אתה בטוח שאתה יודע לאן אנחנו טסים? נתראה בפעם הבאה, חידונאים. זה היה מרוץ נפלא. לא משנה מה התוצאה, לכולכם מגיעה מחמאה. היכון, חידון,